מחגים אימא, אבא, הילד שלכם כולו במצב טוב. וזהו, אני פה, ויש חבר'ה ששותים. אוהבים וודקה, לא תה, מה זה תה? מצאנו פה קבוצה של נוער שהם... הם יושבים, שותים אלכוהול, אין להם אלכוהול, מחפשים את עצמם, מחפשים את החבר'ה ברחוב. אתה יודע מה, חבר'ה? בלי לעשות שטויות, בלי אלכוהול, בלי סיגריות. בנות, למה בערב אתם יש עוד כאן? אנחנו משתדלים לתקשר. זה לא קל. כדי, כאילו, צריך לשמור על זה גבול, כמה אפשר להתקרב וכמה לא כדי להתקרב. מה אתה יכולה לעשות? לא יכולה לעשות לי כלום. אנחנו ניקח פרטים, נכון, אני מתנדבת בסיירת הורים, אז אני אומרת שאני באה מהנקודה, כאילו, האימהית. לקטע הזה. זה באמת נותן את התחושה של הביטחון אצל בני הנוער. כן, זה נחמד, זה עדיף ממשטרה. כן, זה באמת עדיף ממשטרה. בשביל זה אנחנו שם, בשביל לצמצם את הנזק שם. יש עוד היכולת להגיד, וואלה, שווה לנו לדבר עם מבוגר. זה משהו שהוא עושה לנו טוב. וואלה, זה מחמם את הלב, את האמת. עוברים מבן אדם לבן אדם, שואלים איך הוא מרגיש, וכן, אכפת להם.